אין לנו הרבה זמן, אנחנו צריכים להספיק מה שאפשר. שחל בשבת ראש השנה יש הרבה הרבה יותר הלכות ומה לעשות. אנחנו יש לנו יסוד אחד גדול שצריך ללוות אותנו לאורך כל הדרך. ראש השנה זה חלק מעשרת ימי תשובה. ומרן כותב לנו שעשרת ימי תשובה צריך לדקדק ולהיזהר במצוות יותר, בכל דבר שיש בו מחלוקת, אפילו שאנו להלכה פוסקים שמותר, בעשרת ימי תשובה צריך להחמיר. ולכן מרן אומר, בנוגע דוגמה רק לדבר, פת עקום. וככה כותב גם כן רבי חיים פלאצ'י בנוגע לדבש שהיה להם, שהיה בזה בתערובת של יין נסך וזה בטל ב-60, ובתשובות בני חיי של הכנסת הגדולה התיר את זה. אבל אומר, בעשרת ימי תשובה להחמיר. ככה כותב גם כן בפלא יועץ בערך תוקע. שלכתחילה צריך להשתדל לקחת שופר של איל, להיות שלפי הרמב״ם רק של איל כשר, שאר שופרות פסולים. לכן אפילו שמרן לא פסק ככה, היות שראש השנה זה חלק מעשרת ימי תשובה, צריך להשתדל להחמיר בהלכות, ולא הולכים על קו הדין בכלל, אלא מחפשים כמה שיותר לצאת ידי חובת כולם ולא להיות במחלוקת. לכן אנחנו נראה עכשיו איך נסתדרים עם העניין הזה של הברכות של הפירות. צריך מאוד להשתדל שיש לנו את הרוביה שהוא שהחיינו, ואותו דבר יש לנו את הרימון שהוא שהחיינו. צריך להשתדל לברך שבת הזאת עליהם שהחיינו, וככה להינצל מספק ומחלוקת בנוגע לשבת הבאה, לנוגע לראש השנה. ולמה? נסביר את הדברים. קודם כל יש יסוד גדול של הגאון הרב כתב סופר. הכתב סופר כותב, הביא את זה גם בהליכות שלמה של הרב אורבך, שלכתחילה משתדלים לא להוציא ידי חובה ברכת הנהנים מברכת המצוות. תודה רבה. זאת אומרת שיש לי כאן שהחיינו בקידוש, לכתחילה לא מוציאים בזה פירות. למה? כי זה שתי סוגי שהחיינו שונים. בקידוש זה שהחיינו של ברכת המצוות, ובנהנים זה שהחיינו של ברכות הנהנים. אז אפילו שזה אותו ברכה כאילו שהחיינו, אבל זה אופנים שונים לגמרי. ולכן במקרה כזה צריך לברך כל אחד להשתדל שלא להגיע לזה. שאין ברירה. ביום השני אין ברירה. שאין ברירה, אין ברירה. מרן אומר, היות שיש לי מחלוקת עם מברכים ביום השני שהחיינו, אפתור את זה בפרי חדש. כדי לצאת ממחלוקת אני עושה את זה. אבל ברגע שיש לי דברים ברורים ושחור לבן, אז אני לא עושה את זה. אז אומר אותו דבר גם פה אצלנו, אנחנו כדאי שנברך שבת הזאת, כן? על הרוביה, שזה שהחיינו. רוביה זה לא שהחיינו, אין לזה כל השנה. הירוק? לא יבש. חי טרי. חי. לא מדברים על טעם וריח. כן. אלא מדברים פה רק הלכה. אנחנו אומרים, אם הוא לוקח טרי, ובטרי יש לו בזה מה שהחיינו, אז שיעשה את זה השבת הזאת. יכניס לחמין קצת כמה רוביות, והסתדר איתם. אותו דבר רימון, שיפתח רימון אחד לפני ראש השנה, ויברך שהחיינו. אין שום חומרה כזאת לא לאכול רימון לפני ראש השנה. זה המצאות שאין כדוגמתו. אפילו בפסח, בנוגע לחרוסת, יש איזה כאלה שהחמירו, וסבא מקל בזה. בנוגע לראש השנה, אין עמל לדבר בכלל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה? מי אומר? כתב סופר. עכשיו, אז אנחנו ככה מרוויחים הרבה מאוד, ועוד הרבה דברים נרוויח בזה, אבל זה ממש טוב. מאוד נרוויח בזה, למה דווקא שבת? כי חז"ל אומרים, מחד שביך לשבתיך. הלכה כשמי ולא כהלל. וצריך להכין צורכי שבת מיום ראשון. לכן אם יש לך ברכת שהחיינו, אתה צריך לשמור את זה לשבת, לא לאכול את זה ביום ראשון. מאוד מקפידים ומשתדלים לא לברך שהחיינו בימי החול, אלא לשמור את זה בשבת. כן, הלכה כשמי ולא... לא, לא, זה לא נכון. למה? יש פטנט שככה חזון עובדיה כותב, כל דבר כתוב, כן? כל דבר כתוב. ולא יוצאים מדי מחלוקת. ואנחנו ראש השנה רוצים להרוויח את כל המחלוקות. החזון עובדיה אומר שלכתחילה יכול או לפתור בקידוש או שלא יביא לשולחן בכלל את הרימון ואת הרוביה ואז יצטרך לברך שהחיינו מחדש.
פה אתה מסתבך עם בעיות של ברכה שאין הצריכה. ברכה שאין הצריכה בשבתות וימים טובים, האם זה מותר או לא, אשלה הקדוש אומר שזה מותר. יצא נגדו המגן אברהם בצורה חריפה מאוד, והוכיח בהוכחות ברורות נגד זה. שהרי הגמרא אומרת לי ביום הכיפורים, שכהן גדול היה קורא בעל פה, ויותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן, לא היה גולל לחומש דברים. אומרת הגמרא, למה? אחד דמן דמה, משום ברכה שאין הצריכה, שלא יצטרך לברך עוד הפעם. יום כיפור צריך ברכות או לא צריך ברכות? יום כיפור, כן, שמה. שתי כאילו, בטח שכן. אנחנו, אני ואתה, אני ואתה, קוראים מפטיר למשל, באותו ספר גוללים, מברכים, מה יש? הגמרא אומרת, משום ברכה שאינה צריכה. זה גמרא. אם כן, יוצא שיש ברכה שאינה צריכה ביום כיפור. באה החידה, זה מקשה מגן אברהם, נגד השלם, מובן, שאלה חזקה. ממש מהסוגיה המפורש, שיש ברכה שאינה צריכה ביום כיפור. באה גם חידה דוחה, ושאומר לך, לא, כהן גדול יש לו, אין לו בעיה שמהברכות ביום כיפור, למה? כל קידוש אדם מרגליים ברכה ושחיתות, והוא היה משופע בברכות, ולכן יש ברכה שנצחת בכהן גדול. בסדר, הדוחה דוחה בקש, לא נורא, אבל השלה זה לא פשוט. ולמה אתה צריך בראש השנה להכניס את עצמך לספק הזה, בשביל מה לעשות דברים כאלה? דבר שני, אור לציון יש לו חידוש גדול, וגם אבא אמר ככה פעם, שלא יעזור לך אפילו שתשאיר את הפירות במקרר ואפילו תכוון לא להוציא את הפירות, אתה מוציא אותם. ולמה? הוא אומר שהיות שמעיקר הדין היו מברכים על השחיינו על הראייה, אז היום אפילו שלא מברכים רק על האכילה, אבל בכל זאת, היות שאתה עתיד לאכול את זה באותו סעודה, נפטר כל השחיינו שאתה עתיד לאכול באותו סעודה. אור לציון, גם אור לציון, וגם הבא הסכים את זה. אז מה אתה צריך להכנס למחלוקות? לכן פתרתי לך את הבעיות, שערכנו עכשיו מוקדם, שבת הזאת, תדאג לברך על הרוביה ועל הרימון, וככה יהיה לך שנה חלקה, בלי מחלוקות, על התחלת ראש השנה. אחותי אומרת, קשיב משהו, שעשו לאכול רימון לפני ראש השנה, זה נכון או זה שקר? המצאות? ראש השנה מברכים שהחיינו בקידוש. לא מברכים על הפירות האחרים. אם אתה מברך, אתה מסתבך. לפי חזון עבדיה אפשר, לפי אור לציון אי אפשר. מה אתה צריך את זה? מה עושים ביום השני? רגע. אנחנו עוד ביום הראשון. תן לנו לעבור יום אחד. נכון. תשמע, יש חידושים. מה יש? בסדר. אנחנו רוצים שתבוא חלק. לא תהיה עם מחלוקת. רוצים להרוויח את כל השיטות. מה יש? בקלות, בלי, לא לכסף, כמו שאומרים. אז הכל טוב. מחלוקת, מי אנחנו? מה אנחנו? השלה אומר שלא, וזה ראיה מאוד השלה אומר שכן, ובן ישחי פסק עם אותו, אבל המגן אברהם נגד זה. מגן אברהם הוכיח מפורש נגד זה. אז החידה העריך ליישב את השלה. בסדר, אז מה? מה? זה מחלוקת עדיין. זה לא כזה חלק שאפשר לברך מהברכות בשבת. ממש לא, לא כזה פשוט. בוא נתקדם. זה גם ברכה שנצחה, יש אומרים, כן. וגם יש לנו עניין, ככה משמע מהטור, לברך בתחילת הסעודה. הסימן טוב לא, הסימן טוב ברשת הפירושו בתחילת הסעודה. ככה יש משמעות מהטור, שכל העניין של הסימן טוב לעשות אותו בתחילת הלילה, בתחילת הסעודה. בהתחלה, על הלילה, על התחלת הסימנת הבא. רגע, לאט לאט נתקדם. עכשיו, מה עכשיו? בלילה הראשון יש המלצה להביא תמרים צהובים לסעודה ולברך בקידוש שהחיינו ולפתור את התמרים. למה? המנהג לברך שהחיינו על תמרים, אני יודע. מנהג העולם שמברכים על תמרים צהובים שהחיינו. אני אישית לא מבין את זה. לא מבין את זה. תגידי, אני... רק שתי דקות סבלנות. רק שתי דקות. אל תדאג, כן, נו. תן לנו לדבר, הכל מסבירים. אנחנו לא רוצים שתישאר ככה. אל תדאג, אתה תבוא עם הסבר. אתה לא מכיר אותנו, לא מבין, מה קורה היום? כן? אז ההסבר הוא ככה. יש לנו שולחן ערוך שאומר, ענבים שחורים ולבנים. מברכים שהחיינו הכל אחד.
ועוד אומר לי, תאנים שחורים ולבנים, מברכים שהחיינו כל אחד, שולחן ערוך. אבל הגאון מווילנה יצא נגד מרן, וככה הלכה, משנה ברורה, וכף החי, וכולם פוסקים סבל נגד מרן, ואומרים שיות ששם ענב עליו, ושם תאנה עליו, אפילו שהטעמים והצבעים שונים, והטעם שונה לגמרי, אפילו הכי פותר, גם שזיפים שחור וירוק וצהוב אותו דבר, לא מברכים פעמיים שהחיינו, נכון? למה? השם שזיף עליו. אומר אותו דבר, אני אומר, למה בתמר אתה מברך לי על התמר צהוב שהחיינו? אחרי שאכלת תמר שחור, אני אקרא לו מג'ול, ולא ברכת שהחיינו, אפילו שזה חדש. אתם לא יודעים, לא, העברי, אתם לא יודעים. תפתחו את העיניים ותראו, כל התמרים החדשים שעכשיו יש בשוק, הם חדשים שהחיינו לכל דבר. עכשיו מגיעים התמרים החדשים בבקעת הירדן, אתה רואה, מאז שאני מדבר איתך, אתה תתחיל לשים לב, אתה תראה את זה בחוש. הם הרבה יותר טריים, הם לא יבשים כמו כל השנה, מקופסה שלמה לא תמצא אחד מטולה. אין, זה סחורה, משהו משהו. כן, הכל, זה חדש, ממש שהחיינו לכל דבר, וניכר חידושו. אין שום קשר בין התמרים שהיו בחודש אב, לתמרים שנמצאים היום. זה ממש חדש. יש עוד כאלה בגלל הקורונה מביאים סחורות ישנות. אבל ממש, מי ש... הרי שאני אומר לכם, אתם תראו את זה, תרגישו את זה. אף אחד, אנחנו לא מברכים, אנחנו לא נהגנו לברך שהחיינו, לא נהגנו לברך. רגע, עכשיו אם בירכתי, אני לא יכול לברך על הצהוב, נכון? כי לכאורה זה הכל שם תמר עלה. ואם אכלתי בלי ברכה, זה גם אותו דבר. זה, הפסדתי את השחיינו על המין תמר הזה. מובן? העולם אבל כן מברך שחיינו, לא הבנתי למה. לכן, בזה אני אפתור אותו בקידוש. כיוון שיש לי ספק על התמר הזה, אני מחפש לפתור בעיות, אני אפתור אותו בקידוש. אז בלילה הראשון, אם יש לי תמר צהוב, אני אביא תמר צהוב, אני אחווה לפתור אותו בקידוש, ואני אצא ידי חובת שחיינו, והכל מסתדר. חכה, חכה, לא. ליום השני אני אביא שחיינו ודאי, לא ספק. שחיינו ליום השני, זהו, בסדר, הסתדרנו? רגע, תנו לגמור. אחרי המוציא, אחרי הקידוש, צריך לטעום מיד מהתמר. מכמה וכמה סיבות. אחד, אם חל על זה הברכה שהחיינו, צריך לטעום אותו, כמו שנסביר אחר כך. ועוד דבר, אבא היה לו שיטה מעניינת וחזקה מאוד, שאסור לכתחילה לברך על תמר שהחיינו בסעודה. למה? משתי סיבות. יש תוספות במסכת ברכות דף ממעלף שאומר שאפשר, ומרן פסק אותו בסימן קס"ז. אבל בתוספות מסכת פסחים קט"ו אומר שתמר גורר את הסעודה ולא מברכים עליו. ככה אומר, זה מוזר, אבל ככה כתוב. תמר, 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 בתחילת הסעודה מברכים או לא? עץ, עץ, נגמר שהחיינו. שהחיינו, סידרנו אותו בקידוש. עכשיו עץ, האם בסעודה מברכים שהחיינו? עץ, האם מברכים עץ או לא? אז יש לנו שתי שיטות שלו. שיטה אחת של תוספות פסחים קט"ו שלו, זה נראה יותר נכון לומר שזה מלפט את הפת. תמר, תמר זה, אין לך דבר מלפט את הפת יותר מתמר. היום, גם היום. אני אסביר לך איך עובדים, אני אגיד לך איך עובדים. אם אני אביא לך לחם בלי כלום וקופסה, וחפיסת שוקולד, זה מלפט את הפת? בטח שכן, אתה תאכל ביס מפה, ביס מפה ואתה מסודר. לא ככה? אותו דבר, אם אני אביא לך לחם ותמרים, גם ככה אוכלים. אין לך מלפט דבר יותר ממלפט מתמר. נעזוב רגע עכשיו, בואו נלך. עוד, תוספות אומר שלא, מחלוקת. עוד יש לי שיטת החינוך. שיטת החינוך אומר, כיוון שהגמרא אומרת ושולחן ערוך פסק שמי שברך בדיעבד ברכת המזון על תמרים יצא כיוון מזין זין, איזה מזין. אומר החינוך גם לא מברך בו פרי העץ אחרי המוציא. המוציא פותר אותו. ההלכה גם לא ככה, אבל כבר יש לי שתי ראשונים. שתי ראשונים, תוספות פסחים קט"ו וחינוך, כל אחד מטעם שונה, אומר לי לא לברך על, על עץ בתמר. למה אני צריך להכניס את עצמי למחלוקת? מובן?
לכן ספק ברכות להקל. חזון לוודאי הביא רק את החינוך, אומר זה שיטה יחידה, והוא לא מביא את התעשות פסחים קופתי טוואב, צריך עיון. הוא לא אני כל בוקר אוכל לחם וברך על הבננה, ואחרי זה על התמרים, את צריך להפסיק עם זה? נכון. שמה צריך לפני הסעודה? לפני הסעודה. אבל נאכל טיפה, שלא ירדה שום כאילו. טיפה, בטח יאכל טיפה. עכשיו אנחנו אומרים, בסדר, אז הכי טוב לברך, להרוויח את כל השיטות, בפרט ראש השנה, לברך תמר לפני המוציא. אחרי הקידוש, מיד אתה מברך בורא פרי העץ, לא רק אתה, כל המסובים, בורא פרי העץ על התמר. ולאכול חתיכה קטנה בלבד ותו לא מידי. ואחר כך מיד לומר יהי רצון שאיתם אויבינו ושונאינו. למה מיד? כדי לסמוך את הברכה ליהי רצון. יש מחלוקת גדולה, האם יש עניין בזה או לא. יש כאלה שנהגו וככה מנהג חב"ד. זה לא הלכה, אבל עיקר המנהגם שמברכים בורא פרי העץ ואומרים יהי רצון ורק אחר כך תואמים. הם אומרים זה גבי לתורה. וזה שדכם את ארוך, הרבי מלובביץ' יש לו תשובה ארוכה מאוד להסביר את זה, זה משהו מעניין. והכל על היסוד של מרן מאונטנבורג שצריך לסמוך את התפילת הדרך לברכה אחרת. אנחנו לא פוסקים ככה. אבל לפחות, לפחות נסמוך את זה כמה שיותר לברכה. לכן אנחנו נטעם, ואחר כך נאמר מיד יהי רצון. ולא ככפחיים שאמר שאפשר להפליג אותה. אני יודע, אבל הם אומרים שכיוון שכל... הרי אתה לא מחפש, הם טוענים, אני לא באתי להגיד שתעשה כמוהם, אבל הם אומרים לך ככה. הרי אתה לא מחפש לאכול תמרים. אתה מחפש בו את האיתם וסוננו. אז זה העיקר. כשאתה מברך בו פרי העץ, זה תפל. זה העיקר פה, זה אי רצון. אתה מבין? אבל אני לא באתי שתעשה את זה. לא, יש לך גן עדן של הרב עובדיה. כן. יסדר אותך שם. טוב. מה אנחנו... בסדר, מובן, מובן. מה איתנו? בואו, אולי לא יש שאלות 10 דקות, אולי נספיק משהו. בוא נתקדם. אז אם כן, זה הפתרון, לברך שבורא פרי העץ על התמר, לטעום קצת, להגיד יהי רצון וכל המסובים, לא רק אחד, ואחר כך להתקדם לנטיית ידיים. בנוגע לברכת אדמה, האם יש עניין לברך אדמה? בספר זבחי צדק כתב שצריך לברך אדמה וככה כותב כף החיים וככה מנהג. חזון עובדיה יצא נגד זה חריף, הוא אומר מה קרה? הרי רוביה מלפת את הפת, קרתי מלפת את הפת. ממתי מברכים בסעודה על דברים שכאלה? למה צריך לברך על זה אדמה? מה גאון אור לציון ממסביר את זה בצורה נפלאה? הרשב"א כותב לנו בהגדה של פסח, למה צריך בקרפס לפתור את המרור? הרי מרור לא צריך ברכה, כיוון שהמרור זה ירקות בתחילת הסעודה, מלפת את גוררת הסעודה. ממתי שמענו שמברכים על ירקות בתחילת הסעודה? לא מברכים. אז מה הבעיה שלך? אומר הרשב"א, היות שהמרור בא למצווה בפני עצמו, ואסור לאכול את המרור עם דברים אחרים, ואוכלים אותו לשם מצווה, אפילו שבכל השנה אם תאכל קרפס חסה, בתחילת הסעודה לא תאכל, לא תברך עליו, פה, בגלל שזה הפך להיות מצווה בפני עצמה, זה קיבל חשיבות שצריך לברך עליו אדמה, ולכן צריך לפתור אותו בקרפס. מובן? אומר אור לציון, על אותו משקל, גם פה אותו דבר. אני בעיקרון רוביה לא אברך עליו אף פעם בסעודה, אבל כאן היות שיש לי עניין לאכול אותו בפני עצמו, בשביל ירבו זכויותינו וכל העניינים, אז לכן זה קיבל חשיבות לברך עליו אדמה. להלכה סבל, חס ושלום, אף אחד לא אומר לברך על זה אדמה, אבל מבקשים ממך שתפתור את זה עם משהו אחר. מה משהו אחר? מה משהו אחר? לא סום סום, בשום אופן לא, רק מילון, מילון, או אבטיח, לא יודע אם יש לו טעם וריח. מה? לא אוכלים בוטנים בראש השנה. כן. לא אוכלים בוטנים בראש השנה. לא אוכלים כל הפיצוחים בראש השנה. רגע, אם יהיה זמן בסוף השיעור נדבר על זה. נכון? אז אנחנו נברך לפני המוציא. נברך אדמה למילון לפני המוציא. נברכת, בסדר? בסדר? כן, מחפתך. גם מילון אם אפשר לפני המוציא. בננה זה ספק, לא כדאי, ספק עץ, זה בעיה. בקיצור, מסודרים. תשמעו, זה חומרות. לא עשיתי סיפור מזה, אני לא אומר לכם הלכה...
בבקשה, הכל בסדר. סך הכל קצת מאוד טעם מהתמר, לא לאכול תמר שלם, לא להסתבך עם ברכה האחרונה, לאכול קצת מאוד מאיזה מילון, ואתה מסודר, ותיטול ידיים. אחרי הנציא זה בעיות. אמרנו שאבא אומר שאסור. אמרתי שאסור. לפי מה הסברנו? לפי החינוך אסור, ולפי תוספות בפסחים אסור. מה בלי ברכה? אנחנו מברכים לפני. אז מברכים לפני, בסדר, מה אנחנו? לא, יהי רצון צריך סמוך. הכל טוב, זהו. הרווחנו את כל השיטות. לבוא לראש השנה כמו שצריך. בגדיך הלבנים. לא, יש לנו עניין בתחילת הסעודה, כי הסימנה טובה, הטור אומר תחילת הסעודה. יש גם חמדת ימים. הרב זליחה מדבר בזה בתפארת יוסף, והוא מביא שיש מי שאומר שזה יהיה דווקא בתחילת הסעודה. אנחנו משתדלים, ככה מנהג ישראל, לעשות את הכל בתחילת הסעודה. חוץ מהטוניסאים, שהם עם מעגן, תשמעו מה הם עושים. הם אומרים ככה, תשמע, דבר שהוא מלוח בתחילת הסעודה זה כיף. דבר שהוא מתוק, הוא סותם את התיאבון. אם תאכל מתוק בתחילת הסעודה, אחר כך אתה אין לך מה לאכול. אז את המתוק הם משאירים לסוף הסעודה, כנוח, את התמר, את הרימון, את הדבש וזה, ואת המלוכים, רובי, הקרתי, זה, הם אוכלים את הסעודה. מעניין? אם תהיה טוניסאי, תעשה ככה. אבל אנחנו עושים בתחילת הסעודה, הכל בשביל סימנת טובה. יש לנו עניין בזה. בסדר? בואו נתקדם. רגע, רגע, מה? אחרי שבירכתי שחיינו על החג... מה? לא, לא תואמים את זה לפני המוציא. לא, רק תמר חצי קצת, ורק מילון חתיכה קטנה, וללכת וליטול ידיים. לא לאכול הרבה ולא לאכול, אנחנו רוצים נטילת ידיים. יש מי שרצה לטעון שיש פה בושת לפת. הרי למה אנחנו מכסים את הפת? בגלל הקידוש. לא דייך שאתה לא עוד מקדים את היין, עוד אתה מוסיף לי פה את התמר ואת המילון. מה יהיה הסוף? מובן השאלה? העניין הוא שזה לא נכון. העניין של בושת הפת זה לא שאכפת ללחם שבירחתי קודם העץ. אכפת לו למה לא עשו עליו קידוש. אתה עושה קידוש על יין. הוא רוצה שתעשה קידוש על הפת. זה הבושות שלו. אתה לא עושה קידוש על פת. ולכן אנחנו מכסים אותו. אבל מה שבירחת העץ והאדמה זה לא מה שמשנה לו עכשיו. זה לא אכפת לו. כמו שלמדנו בהלכות של רשו ד' שאם אדם לא רוצה לאכול עכשיו המוציא זכותו, מה תתחייב אותו? הוא רוצה לאכול עכשיו אדם מוות, כל כשם שיש פה בעיה של ברכות ומחלוקות, אז אין פה בעיה. ולכן, אם זה ההסבר, מפה יצא חידוש, שעוגות לא צריך לחסות אותם בברכת הקידוש. אין כאן בושת הפת, באותו דבר אם אתה מביא את החיטה של הסעודה. למה? כמן שלא ראוי לומר עליו קידוש. אם לא ראוי לומר עליו קידוש, אין לו מה להתבייש. ברור? זה חידושים, נכון. מה? אז עכשיו אתה תכתוב. רעיון, נכון? הרם מזוז אמר שאני יודע שלא צריך לחסות, אבל אני לא זוכר למה. ככה הוא אמר. הוא אדם צדיק, הוא לא זוכר, הוא אומר, אני לא זוכר למה. אבל זה ההסבר. טוב. בוא, אני אמרתי בלי שאלות, חבר'ה, וואו. מזונות פותר את היין? מה? קודם, אני יודע. אבל אם אני לא רוצה ויש לי עניין, אז אין לי דין בזה. בגלל שיש לי בעיות של ברכות וספק ברכות, אני מקדים את העץ בשביל בעיות, מה אתה רוצה? בעיקר הדין לא צריך לחסות. לפי ההסבר שלנו לא צריך. זה מחלוקת גדולה אם אפשר לקדש על העוגות. יש שיטת מהרש"ן פנדרי שכן, אור לציון חולק עליו, ואין כאן מקומו להאריך. זה תלוי במחלוקת הזאת, אבל מעיקר הדין, לא צריך. בוא נדבר על החיטה, אתה יודע, את החיטה של הבוקר, אם אפשר להגיש לשולחן בשופי. למה? כי אי אפשר לעשות קידוש עליו, אין שום בעיה. אין צורך לחסות. קוגל גם, מחלוקת, כל דבר מחלוקת. קוגל יותר קל גם, כן? כי זה יתריות.
אבל בנוגע לאונגורט יש מחלוקת, יש אומרים שאפשר לקדש את זה. יש סוגיה ברכות, למתחת, למזיין, משמע שכן, ככה אומר מרשה מפנדרי, אור לציון מביא אותו וחולק עליו. יש מה לדבר בזה, ביחלי הזמן ואם לא יכלו. עזוב את זה עכשיו, עזוב. בואו נתקדם חבר'ה ליום השני. לכתחילה לא, סבא בחזון אבל... אם אין איזה, רס מנענו, אבל... אחסן אין בלש, אומרים, אבל זה לא שזה אמיתי. חזון עובדיה כותב נגד זה חריף מאוד. זה לא בחר ראשונה על חיטה, בחר חולה, אין בחר חולה. עזוב אותנו, עכשיו לא ט"ו בשבט. בוא, עכשיו יום שני של ראש השנה. יום שני של ראש השנה, אנחנו משתדלים להעביר פיר חדש. לא משנה למה, מחלוקת, הרבה הסברים, אבל זה המצב, כמו שאומרים. בלי להתחכם, זה המצב. מה הפיר חדש שיש לנו? או אבוקדו. חבושים או במיה? מי שלא אחת? קלמנטינות יש גם. אני מקווה שהם טובים, הם כנראה טובים כי היה הרבה גשם השנה. לא, משאיר אחד, אמרנו רק לאותו סעודה, לא כמה שיש במקרר, רק לאותו סעודה. אל תעשה לנו. הכל בסדר, משאירים שהחיינו ליום השני. עכשיו, אנחנו מתקדמים. אחרי שברך שהחיינו ביום השני בקידוש, הוא כיוון לפתור את הפרי חדש, נכון? חייב מיד אחרי הקידוש לטעום ממנו שלא יהיה הפסק. ככה כותב מתי משה בסימן מתי אפרים בסימן תפריש, וכך כותב רוח חיים פלאצ'י פה בתף קוף פי ג'. לא כמו הרב אלישי וסבא שהם אומרים שאפשר להפליג ולא חייב להיות סמוך. זה פלא, הם אומרים, אתה יכול ואיך שחיינו על פרי חדש ולאכול אותו עוד שעה. אין להם בעיה עם זה. זה חידוש. זה הולך על ראייה. לא, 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 הלכה לא מבחים על ראייה. הלכה לא מבחים על ראייה. ולכן צריך שיהיה סמוך. אמרנו, מי כותב את זה? ולכן לא רק אתה, אלא כל המסובים שענו אמן, צריכים לטעום מהפרי חדש מיד. אם זה אדמה, אז אדמה אפילו קודם לעץ. ואם זה עץ, כמו אבוקדו או חבוש, זה קודם גם לתמר, אל תגיד לי מין שבעה קודם. כי כאן אני לא יכול להכניס את התמר, כי אני יש לי הפסק מה שהחיינו, אני חייב לאכול עכשיו מה בירכתי שהחיינו. וחוץ מזה שחזון לבדיה לומד ששחיינו קודם למין שבעה, כמו לב אברהם, חלק עליו הלכה ברורה, משם שרגע מאיר, אבל פה אין מחלוקת, לכולי אלמה, כי יש פה הפסק. כיוונתי לפתור את השחיינו, אני לא יכול לברך עכשיו על התמר, לכולי אלמה אני חייב לאכול עכשיו את ה... את ה... את מה שברכתי שהחיינו. בסדר? מברכים בקידוש? לא, קידוש כמו בן אדם מברכים שהחיינו. רגיל, על החג, על החג, ומכוונים רק בכוונה לפתור את הפרדש. אתה לא חי לבד, אתה צריך להגיד לכל המסובים, לפני הקידוש, חבר'ה, אנחנו ואיך שהחיינו, לכוון לפתור את הפרי הזה. ואחרי שאתה גומר את הקידוש ותואם, מיד מברך בו פרי העץ ואוכל את הפרי גם כן. מה? לא, אי אפשר שהם גם חייבים. למה? איך הם ענו אמן זה הפסק בשבילהם? זה הסיבה שאנחנו לא מביאים בגד חדש. זאת אומרת, תביא בגד חדש, אומר לך אי אפשר. כי רק אתה מקדש הרווחת, ומה איתם? הם לא... זה, מה זה? הם ענו אמן וזה הפסק. יום שני, יום שני. ישיר את הטלית לסוכות ובערך שחיינו, אין בעיה. בסדר גמור. כן, בסדר? זה הסדר, הברכות שאנחנו נעשה להרוויח את כל השיטות וכל הזה, בלי שלא יהיו בעיות באיזה... מה? הוא מקדים את התמר ביום השני. לכולי אלמה מקדימים. לא השארתי את הרימון ללילה הראשון, מכמה סיבות. הרבי חיים פלאצ'י אומר שאצלם לא היו מברכים על הרימון ביום הראשון. זה לא גמרא הרימון, זה רק הרמ"א הביא את זה. והוא אומר, שמענו את זה ליום השני כדי שיהיה שהחיינו, ואז יהיה בעיות. מה הבעיות? שהוא אומר לטעום מהרימון מיד אחרי הקידוש, ואז אתה נכנס לבעיה של בריאה. אסור לאכול בריאה בלי לברך ברכה אחרונה, מרן בסימן ר' י'. אז אתה מסתבך, מה תגיד לכולם? לאכול רק חצי גרגיר. מי יעמוד בסוד השם? מי מסוגל לעמוד בזה? לכן, תפתור את הרימון, אמרתי לכם עכשיו, כדי לא להיכנס לבעיות, וככה תרוויח את כל השיטות לכולי עלמא. אין זמן, אני גמרתי את הזמן.
נניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כוח גדול, מזרוע רב. מלאך ואת מעליר ואת תורה.